כתוב בתהילים, בטחו באדוני עד עד, כי ביה אדוני צור עולמי. פסוק אחר אומר גם בתהילים, בטח באדוני ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. וכן, באותו פסוק הזכיר גם ביטחון בשם, וגם אמונת השם, אמונה בשם. מה ההבדל ביניהם ואיך מגיעים עליהם? הרמב"ן עליו השלום, זכותו תגן עלינו, היה גדול בישראל, רבי משה בר נחמן, כותב, יש לו כמה ספרים, אחד מהם ספר האמונה והביטחון. הוא כותב שם שידוע הוא שהמאמין לא תמיד הוא בוטח. הוא מאמין, כולנו מאמינים. איך לא היום שרים כולם. כולנו מאמינים וזה מאמינים. אנחנו עם ישראל מאמינים בשם. אבל להיות ביטחון בשם זה קשה. לא כל אחד זוכה. ומה ההבדל ביניהם? מאמין יודע שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ. יודע שהשם יתברך חי וקיים לנצח. יודע שהשם יתברך נותן שכר ועונש. ואלה שלושה דברים עיקריים באמונה. אנחנו צריכים לכוון בהם גם לקראת שמה ישראל. שהוא חי וקיים לנצח, אחד יחיד ומיוחד, וגם שברא שמיים וארץ נתן לנו את התורה, וגם שהוא נותן שכר ועונש. אלה הדברים העיקריים באמונה. אבל יש גם ביטחון. מה זה ביטחון? שכשיש איזו בעיה או צרה או שאלה, או כל דבר ודבר, הוא משליך את הדבר על השם יתברך. ואף על פי שהוא צריך ללכת לומר, אם הוא חולה לרופא, או אם הוא יש לו איזה משפט, צריך ללכת לעורך דין, או איזה עניין של קנייה או מכירה, צריך עם יועץ, להתייעץ עם אדם שמבין בכך, אבל הוא לא משליך את יהבו על אותו אדם, כתוב, ארור הגבר אשר יפתח באדם ושם בשר זרעו. לעומת זאת, ברוך הגבר שיפתח באדוני והיה אדוני מפתחו. אז הוא אומר, אני בוטח בשם שהוא יצליח את דרכי. בוטח. אז בוטח זה בוטח ויודע שהוא ממנו יוצאים כל הגזרות הטובות והמוצלחות וכל העניינים, ומבלעדי השם יתברך אי אפשר לעשות כלום. וגם אותם בני אדם טובים שעוזרים לי ועושים מה שעושים, זה מכוח האור או העוצמה שנתן להם הקדוש ברוך הוא. אז זה יקרא ביטחון, אבל הוא יקרא אמונה. ממשיל את זה הרמב"ן, אומר, כמו אדם יש לו אילן, והוא עובד על האילן. אמרו לו, זה אילן טוב, מוציא פירות יפים, וכדאי להשקיע בו. אז הוא עדר וחרש וניקש, ועשה מה שעשה, והאילן השריש, והוא משקה אותו ומוציא ענפים יפים. אחר כך הוא מחכה ומייחל, מתי תגיע עונת הפירות, והאילן הזה יוציא פירות. ואז שהוא מוציא את הפירות, הוא יכול ליהנות מהאילן כמו שצריך. יצאו פירות מוצלחים. אומר גם כאן, האילן, העץ, זה האמונה. אני צריך קודם כל אמונה. כי פירות לא יכולים לבוא לך יד מהשמיים, פתאום איזה סל של פירות יבוא אליך הבית. אתה צריך לקטוף מאיזה מקום. אז אני צריך עץ, אני צריך אדמה. אני צריך מקום ששם יגדל. אז זה האילן, זה עצם האמונה. האמונה זה העץ. אבל הפרי של האמונה זה העיקר. זה אנחנו צריכים לשאוף כל ימי חיינו.
שיהיה לנו ביטחון מוחלט בשם יתברך בלי שום פקפוק. ואז מי שבוטח בשם, כתוב בבוטח באדוני חסד יסובנו, הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא משפיע עליו ברכה, הצלחה, חיים, שלום, טובה, ברכה, בכל מילה דמטר. אמנם בתפילה אמרו רבותינו, עיון תפילה זה לא טוב. מה פירוש עיון תפילה? מזכיר עוונותיו של אדם. מי שמתפלל, והוא התפלל ככה טוב היום, והיה לו מצב רוח טוב, והתפלל בכוונה טובה, והרגיש דבקות בשם, אז הוא אחרי התפילה אומר היום, אומר לעצמו, לא שאומר למישהו, אומר לעצמו, אני התפללתי היום יפה, והתפילה שלי בטוח תעלה, תעשה פירות, ואני צריך לחכות לתוצאות. זה עד רבה. הוא חושב כך, אפילו חושב. מיד המלאכים באים ובודקים את המעשים שלו, אם הוא ראוי או לא ראוי. לכן אדם לא, בתפילה אף פעם לא יאמר, אני בטוח שהתפילה שלי תתקבל. הוא יגיד, אני בטוח שהשם יתברך יעזור לי, זה כן. אבל שהתפילה שלי או שאני יודע לעשות משהו או שיש לי איזה זכויות, לא. כמו שאומרים בתפילה כל יום. אבינו מלכנו, אחים עלינו, כן בנו מעשים. עושה עמנו צדקה וחסד. כמו שאומרים ושים שלום, יש סידורים, הורידו שם את המילה צדקה, בהתחלה. כי יש פעמיים צדקה. שים שלום, טובה וברכה, חיים חן וחסד, צדקה ורחמים עליהם והכל עמך ישראל. ברך אלינו אבינו כולם כאחד באור פניך. כי באור פניך נתת לנו אדמו אלוהינו תורה וחיים. אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום. אז הם את הצדקה הראשון הורידו. אומרים, אתה אומר צדקה, אבל לא נכון, מחילה. אנחנו אחר כך אומרים, ברכנו, מבקשים. אבל קודם כל, שים שלום, טובה וברכה. אנחנו מברכים, מבקשים, טובה, שלום. שיהיה לנו שלמות ושלום עם כולם. טובה, שגם כל מה שיהיה לנו זה יהיה לטובה. ברכה, שמה שיבוא, יהיה בזה ברכה. לפעמים בן אדם יקבל, נגיד, מתנה או מזכורת, אני יודע מה, הגדלה במזכורת או בונוס, 10,000 לירות בשקל. יקבל 50,000, אבל כחלום יעוף, פתאום הכל מתבזבז. למה? אין ברכה. אני צריך שיהיה מעט, אפילו מעט כסף, אבל יהיה בו ברכה. שאני אהנה ואוכל להשתמש בו לדברים טובים בכל שקל ושקל, כל אגורה ואגורה. זה צריך ברכה. שלום, טובה וברכה, חיים, שזה יהיה חיים וחיים, שאדם חי והוא נהנה ממה שצריך. חן, תן לי חן, חנינה. חן זה שיאהבו אותי אנשים ויאהבו אותי החכמים שילמדו אותי תורה. חן וחסד. עוד פעם באת אתה? הלו, לא להפריע, די. חן וחסד ורחמים, צדקה ורחמים. מה זה צדקה? לא אומר צדקה. תן לי חינם, אני לא עשיתי כלום, אין לי מזכויות, אין לי מעשים טובים, אני מבקש ממך רק צדקה. זה העניין. אחר כך, כי באור פניך, תתן לנו השם אלוקנו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום. אז תמיד לבקש, לא בעבור הזכויות, כמו שאמר רבי עקיבא. אבינו מלכנו, חוננו וענינו, כי אין בנו מעשים. עשה עמנו צדקה וחסד. כמו איזה עני מרות בא, שאין לו כלום, אין לו בגד ללבוש אפילו. לא לחם לאכול. לא כמו אלה שמסתובבים, מלאים כסף, ואתה לא יודע מה עושים בכסף. אלא שהוא ייתן לו דבר שיהיה בו צדקה שהוא ראוי לכך. זה הדבר החשוב. אז לכן יוצא שהם שני דברים, אמרנו, לא אמרנו, הרמב"ן אמר, אחד אמונה והשני ביטחון. אמונה שאני מאמין בשם, וביטחון זה בוטח, זה הרבה יותר, זה אדם צריך, הוא עומד בניסיון
כדי לפתוח בשם. אותו דבר כותב רבנו יונה. צהל, מה שקורה עכשיו, תראה כמה צרות יש לנו. וכמה חודשים אין לנו שקט. מה חודשים? שנים. הקורונה הזאת התחילה כבר לפני שנה וחצי. עכשיו אחריה בא האסון של מירון. אחריה מלחמה, אחריה צרות, אחריה עוד. וכן, ועוד היד נטויה, אתה לא יודע איזה ממשלה תבוא, מה יהיה, הוא ירחם עלינו. אנחנו בוטחים בו שהוא ירחם עלינו, ולא יהיה דבר שחלילה וחס יעמוד בידי ניסיון או לידי ביזיון, וכן על זה הדרך. ברוך אתה, אדוני. אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה גדולה. אז עכשיו זה דברי הרמב"ן. רבנו יונה עליו השלום, הוא היה בן דודו של הרמב"ן, וגם התחתנו יחד. איך? בנו של הרמב"ן, רבי שלמה, נשא ביתו של רבנו יונה. אז הם היו, היה ביניהם ידידות, עם שניהם בעיר גירונדי. אבל הוא גם למד תורה מפי הרמב"ן, כי הרמב"ן היה גדול הדור בזמנו. כותב רבנו יונה, תדע שהוא, מה זה ביטחון? שיודע, מאמין, שביד השם לשנות הטבע, גם אם כל הטבעים והרופאים, ומי שבעלי הטבע אומרים אין סיכוי, חס ושלום, אני לא שומע להם ולא מאמין להם. אנחנו ראינו, מכירים כמה אנשים כאלה. שחלילה וחס כבר הרופאים הרימו ידיים ונתנו לאדם רק כמה חודשים, והנה הם חיים והולכים על האדמה ואוכלים ושותים ולומדים ומפללים. אז זה נקרא ביטחון, שהוא מאמין שגם אם לפי טבע זה לא יכול להיות, אבל אצל הקדוש ברוך הוא הכל יכול להיות. וככה היה עם אברהם אבינו ושרה, שניהם היו עקרים. אברהם היה עקר, גמרא אומר, טומטום היה. ושרה אמנו, פסוק אומר, ותהי שרה עקרה, אין לה ולד. מה זה ולד? כלי של הולדה לא היה לה. אז מאיפה היא תלד? אפשר ללד באיברים אחרים. בכל זאת, ותהר, ותלד שרה לאברהם, בן, למועד אשר ציווה אותו אלוהים. אומרים את זה בראש השנה, כדי לדעת שגם אם חס ושלום נגזר על האדם איזה גזרתים שלא יש, לא טוב, יכול להיקרע ולהתבטל ולהיגזר עליו חיים טובים. אז זה צריך להאמין דבר ראשון, זה נקרא ביטחון. ועוד הוא אומר, וגם אם נולד במזל לא טוב, בצד המזל חס ושלום הוא צריך להיות עני, בצד המזל חס ושלום אדם בלתי מוצלח, או חס ושלום בעל ייסורים וחולאים, אבל הקדוש ברוך הוא אם ירצה יחליף לו את המזל וישנה לו את הכל לטובה לחלוטין. הנה יוסף הצדיק, מה היה? לא ראית? נפל, איפה היה? שלחו אותו למצרים והיה עבד. אין שום סיכוי שיצא בכלל מבית הסוהר, אם יצא מי יסתכל עליו. גם אדם זר לא נתין מצרים, איך אמר עליו עם מחשמו, זה שר הטבחים, רשע ברושע. גמרא אומרת, ארורים הרשעים, שאין טובתם שלמה, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. אמר, נער, שר המשקים, ככה אמר עליו, נער, עשו לו לא ראוי לגדולה, עברי, שהוא בא מארץ כנען, לא מהתושבים של הארץ, וגם עבד. עבד לא מולך. ולמי העבד? לשר הטבחים, זה היה מלאכה בזויה נקראת. אז הוא, ויפתור לנו חלומותינו, בכל זאת ראה איך מצא חן בעיני פרעה, גידל אותו ואמר לו, רק הכיסא יגדל במכה. והיה שם רביד הזהם על צווארו, והלביש אותו בגדי שש, ואיזה כתר בראשו, וציבה
שכולם יצאו לקראתו, בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. ידו לא יאחוז בנשק, רק יוסף יכול לאחוז נשק. ואת רגלו, אף אחד לא רוכב על סוס, היו שמה כולם חמורים, רוכבים על חמורים. אבל יוסף רכב על סוס, זה מראה עדנות, מלך. אז אמר לו, להרים איש את ידו ואת רגלו על הארץ. עשרה מה זכה יוסף הצדיק, אחר כך הוא מלך, 80 שנה היה שם. זה, בהיסטוריה לא היה דבר כזה. אפילו ביבי נתניהו לא הגיע לזה. אז זה כוחו של הקדוש ברוך הוא, שהוא משדד מערכות הטבע. הוא משנה המזלות. אומר, כל זה דברי רבי יונה. רבנו יונה ממשיך ואומר, ותדע שאתה מאמין ומסכים שכך הוא, שמה שהקדוש ברוך הוא, גם אם נותן, אם נותן איזה תרופה או איזה, איזה רופא נתן לך תרופה, הוא המרפא ולא הרפואה. ועוד, כותב עוד יותר, גם אם הצרה קרובה, מהאיראנים, תראה כבר כמה פעמים הכינו נגדנו איזה פצצות, איזה מלחמות, מזמן היו יכולים למחוק את ארץ ישראל, והם לא מבינים מה קורה פה, כי בשבילם אנחנו נקראים כופרים, והם הכפרים, מה שמה מזכם. ותראה איך הקדוש ברוך הוא משבש אותם עד הסוף. אין יום בלי איזה מכה שמביא עליהם, אם בידי שמיים, אם בידי אדם. אז גם אם תראה, אומר רבנו יונה, שהצרה קרובה, אתה רואה צרופה, הישועה קרובה. אתה לא זוכר את מלחמת ששת הימים. לא היית בעולם, אה? מה היה אז? היה אחרי יום העצמאות של אבי באייר, דיבר הרמטכ"ל, היה רבין, דיבר, התרברב, דיבר נגד המצרים, נגד הסורים, אנחנו נקה בהם, אנחנו ככה. ואז חרה אפו של הרוח, קולונל גמל עבד אל-נאצר, שמה שמו בגיהנם. זה כאן מיד ציווה על חיילי האום שהיו בסיני לעזוב את המקום מיד. והכניס את כל כלי הנשק הכי נוראים. ורוסיה שלחה לו, רוסיה היא המרשעת הגדולה, שלחה לו מאות טנקים. חדישים, היו עם הניילון עוד, עם הניילון. שלחה לו, והוא הכניס את כולם בסיני, והעמיד אותם בשורה מול הבתים של ישראל. כמעט מול לב המדינה. והיה פה פחד גדול, פה גייסו את כל העולם. לא היה שום גבר הולך ברחוב. לחם לא היה לנו וחלב לא היה לנו, למה? כי לא היה מכוניות שמחלקות לחם וחלב. אפילו המסעיות של תנובה, ומסעיות של ברמן, ומסעיות של כל מיני הספקה, גויסו וירדו לדרום, וחלק הלכו לצפון. פה היה פחד גדול, גייסו את כל הגברים. היה בכל הבתים רק נשים וילדים. פה בירושלים איזה פחד היה, כי זה החוסן, רבם של כל בני ישמעאל, קראת איתו ברית פתאום, נסע לשם וחתם איתו הסכם, עשו קעם, גומוריה לערבייה מותחדה. עשה מדינה ערבית מאוחדת, עקיף אותנו משלוש צדדים, רק הים מפה. סוריה מכאן, ירדן מכאן, מפה ומצרים מפה. עשו יד אחת כולם, אותו צבא, אותו זה. ופה היה פחד נורא. היום פחדו, אנשים אגרו מזון, כמו כעת, תראה איך הם מתנפלים בקיוסק, יש פה, תוך בית הכנסת, קיוסק, עשו אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי. לא יודע איך
עוברים על מה שכתוב, תנו רבנן, בתי כנסיות ובתי מדרשות, אין אוכלים ואין שותים בהם, ולא מטיילים ולא מדברים ולא זה, בעוונות הרבים, אין עם מי לדבר. נהיה מקום של אוכל ושתייה, בושה וחרפה. מה אני אעשה? אני מוחה מדי פעם, אבל זה מה שאני יכול, אני אשרי המדבר על אוזן שומעת. כן. זה לא עילוי נשמעת, זה מסכן המת שמביאים לו, מביאים לכבודו אוכל פה בתוך בית הכנסת. מסכן, מסכן, מסכן. זה המצב, אז ראית איזה ישועה כקרובה אומר. ראית, הישועה שמה שלא עלה בשכל. אז אומר לכן, אדם יהיה בוטח בשם, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. ולכן ישים ביטחונו בשם תמיד וידע. ממשיך רבן יונה ואומר, ותדע, וגם אם חס ושלום נגזרה גזרה חלילה וחס על האדם או על ציבור חלילה וחס, גם בכל זאת אנחנו מאמינים שגם זה הקדוש ברוך הוא יציל, והוא יעשה דברים ולא יפתח באדם כלל, אלא רק בקדוש ברוך הוא. כן דינו להציל של אדם או להרע, אל תחשוב שביד אדם להציל אותך או ביד אדם להרע לך, לא. אם אתה תפתח בהשם, ואפילו אין בך מעשים טובים, כך הוא כותב. כשאנחנו אומרים, אבינו מלכנו, עושה עמנו צדקה וחסד. מה, שמך או שאין? כי אין בנו מעשים. אפילו אין לו מעשים טובים, עצם זה שהוא בוטח בהשם, קדוש ברוך הוא מושיע. כך גם כתוב בירושלמי במסכת ברכות. ירושלמי במסכת ברכות כתב, רבי יוחנן, שגם אם האדם חס ושלום היה רשע ואין לו מצוות, יש לו עבירות, אבל כבשעה קצרה הוא מזכיר שם השם ובוטח בשם, מושיע אותו. תראה איזה הבטחה. איפה יש הבטחה כזאת? הבטחה מפי השם יתברך, שגם אם אדם אין לו מעשים טובים, והוא אומר, אני בוטח בך, ואני מאמין בך, ואני סומך עליך. כמו שאנחנו אומרים במעמדיך, אלא המלך עוזר וסומך, אלא אתה. סומך את זה בכוונה, בכל הלב, אז הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. עד כאן זה דברי רבנו יונה. זכותו תגן עלינו ועליכם. אחר כך בא רבנו בחייה עליו השלום. גם הוא היה באותו דור, אבל יותר, קצת יותר צעיר מהם. כותב רבנו בחייה, תדע ותאמין שמה שראינו בתורה שכתוב לגבי שיוצאים למלחמה, מה כתוב שם? זה היה ככר ובחבל המלחמה, וניגש הכהן ואמר אל העם, מה הוא אמר להם? מהאיש הירא, נו, ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. ואמרה הגמרא, ממה הוא ירא? ירא מעבירות שבידו. אפילו הוא ירסח, מי שהיה יוצא לצבא, יוצאים כל הצדיקים. אם היה עבירה קטנה שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, עבירה היא בידו. וחוזר עליה מעורכי המלחמה. תראה מה זה. אז מי האיש הירא מביא את זה רבנו בחי ומפרש, תדע שהוא רך הלבב, הוא מאמין בשם. אבל הוא אומר, אני עשיתי עוון, אני יש לי עוונות ביד, אני לא יודע מה יהיה. הוא מפחד. אומר, אבל בזכות הביטחון בשם יתברך, אז הוא יצליח. אבל אם הוא עדיין רך הלבב, הוא מפחד במלחמה, מתחיל לראות פחד, סימני חרדה, מיד תחזיר אותו הביתה. למה? אומר רבנו מהי, התורה אומרת, זה אדם שמתחיל לפחד, זה כבר נפילה.
והוא יגרום שאנחנו נפסיד את המלחמה. כך הגמרא אומר שתחילה נישא נפילה. הוא מתחיל לפחד, אז הוא, גם החברים שלו, החיילים, שומעים אותו, אז הם גם כן מקבלים פחד ומדמיינים כל מיני דברים. אז האיש הזה חוטא לנפשו, ולא רק זה, אלא הוא מקדם את הצרה אליו. הנה, אתה רואה שהמחשבה יכולה לפעול. כן, עצם זה שהוא דואג והוא מפחד, זה לא טוב. אותו דבר לא עליכם חולה, שצריך לקבל איזה טיפול נגיד. אם הוא מתחיל לפחד, זה לא טוב, צריך לחדק אותו ולהגיד לו כמה חולים היו יותר ממנו. במצב של דכדוכה של נפש, קמו והלכו על רגליהם וחיו והאריכו עוד ימים והביאו בנים. יקבל עידוד, יקבל חיזוק, אז הוא יחיה. אבל אם הוא יתחיל לפחד ולחשוש, השם ישמור. אומר לכן, הוא צריך לדעת שלא ביד הקדוש, ביד האדם הניצחון. כמו שאמר דוד, אנחנו אומרים את זה כל בוקר, לא בגבורת הסוס יחפץ, ולא בשוקע איש ירצה. כלומר, אל תחשוב שאם יש לי נשק כזה ואני מוגן ואני יש ממוגן ירי ואני ככה ואני ככה, גם שם יורים. תראה מה קורה בכפרים הערבים. אלה החברים של האם, לא רוצה להזכיר שמם, תמה את הפה, השם הצילן. אז אלה, אז לכן אומר לכן, אם לא הוא שומר עלינו, אזי חיים בלעונו, כל בוקר אנחנו אומרים את זה, לא? לולא אדוני שהיה לנו, מקום עלינו אדם. אזי חיים בלעונו, בחרות אפם נפשנו. אשר הצילנו. אז זה העניין אומר, לכן אומר רבנו בהי, תדע שאסור לפחד, על ידי שהוא מפחד ומקדם את הצרה. אבל הבוטח ינצל אפילו שהייתה הצרה קרובה וראויה לו. תאר לך מה זה. בשמיים אמרו כן, לך לשם תתקה את האיש הזה והזה. אבל האיש הזה קטום קם ואמר אני בוטח בשם ואני מאמין בו שהוא יציל. אז הוא יציל ויציל ויציל. לכן אומר אסור לפחד. אסור לפחד. וזו הסיבה אומר למה, שזה בזכות זה שהוא מאמין בשם, בזכות זה לבד, הוא ינצל. ואז על ידי זה זוכה שמציל את נפשו, ואז הקדוש ברוך הוא מוציא אותו מהצרה לגמרי. יש לי מסכת ברכות. דווקא בהתחלה, בדף ה, שם רבי יוחנן. רבי יוחנן, האמורה, ידוע, מה אומרת עליו, שהוא לא היה יפה בדור כמוהו. שופרי דרבי יוחנן, מעין שופרי דיעקב אבינו. שופרי דיעקב אבינו, מעין שופרי דאדם הראשון. אדם הראשון היה האדם הכי יפה בעולם, כי יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. השאר הם העתקות, זה תולדות. אז ככל שהדורות נולדים, אז זה הולך נהיה פחות. קיצור, השופרי דרבי יוחנן היה יפה תואר. מרה מספרת עליו שם, שכשהיה מסיים את הלימוד שלו, היה עייף, היה זקן מאוד. זקן ושבע ימים. הוא היה ראש החכמים פה בארץ, אחרי שהרומאים מחשמה מחריבו בית המקדש. אז היה הולך ויושב על שערי תבילה. והיה, הוא לא היה רואה טוב, היה לו גבות ארוכות שמכסות לו את העיניים. לא רואה מאומה. ואז היו עוברות נשים, אומר כדי שיסתכלו עליו,
ויהיה להם בנים יפים בבן אהוב, בנה שפירן כבתי. יהיה להם בנים יפים כמוני. יום אחד התלמידים שאלו אותו, רבנו, זה מסכנה. מה סכנה? דם מסתפה מור מעינה בישה? אתה לא מפחד מעין הרע, שמה עשו לך עין הרע? והחלילה וחס יקרה לו משהו. מה אמר להם? ענה מזרעה דיוסף כעתנה, דלה שלטה בה עינה בישה. אני באתי מזרע יוסף הצדיק, שלא שולט בו עין הרע. והאמת המפרשים עמדו על זה. האם הוא היה מזרע יוסף? הרי אין לנו יוסף. כי עשרת השבטים גלו. ומי הבנים של יוסף, מנשה ואפרים, הם נמצאים מעבר להרי חושך. הרי גוזן ומדי לחלח ולחבור, לשם הגלה אותם סנחריב. אז איפה זרע יוסף? אלא כל ישראל נקראים בני יעקב ויוסף סלע. אנחנו נקראים על שמו של יוסף, השם שהוא חלקל את אביו ואת אחיו ואת כל יוצא חלציהם. אז אם כן, אנחנו צאצאים שלהם, אנחנו נקראים בניו של יוסף הצדיק. אבל יש עוד גמרא, גם בברכות, דף נ"ה, גמרא שמה אומרת שאם אדם נמצא באיזה מקום ורואה שכולם מסתכלים עליו ומשבחים אותו ומשבחים את הילדים שיש לו וכדומה וכך וכך וכך, והוא מפחד, רואה שמרגיש שעין הרע יכול לפגוע בו. בפרט כך כותב הבן איש חי, שבבבל שם העין הרע היה יותר משאר מקומות. אז הוא אומר, מה יעשה? ישים את האצבעות שלו, את הבוין, ישים הבוין הימנית בתוך כף ידו השמאלית והבוין השמאלית בתוך כף ידו הימנית. ויאמר, ענה מזרע דיוסף כעתנה, דלה שלטה בה עינה בישה. כדכתיב, בן פורת יוסף, בן פורת עדיין. מקשה הגאון הבן איש חי אומר, איך יכול להיות? אנחנו לא מזרע יוסף. אנחנו ידוע שכל בני עדות המזרח, רובם ככולם, הם משבט יהודה. וכל בני אירופה ורוסיה, אשכנז, הם משבט בנימין. אנחנו שני שבטים פה. ויש מעט משבט לוי, כהנים ולוויים. אבל השאר לא נמצאים פה, אז יוסף לא פה. איך יאמר דבר שהוא שקר? אומר ענה, הלו, באת לישון פה? אה? אביא לך כרית? אז אומר, איך יהיה? ועוד, אתה אומר לאדם, חלילה, חס ושלום, לא, זה שקר, וזה יהיה לו סגולה להציל אותו. לא ראינו דבר כזה, דברי הבן איש חי. לא ראינו דבר כזה. איך הוא אומר כך? אני מזרע דיוסף כעתנה דלה שאתה בעין הבישה, אז הוא תירץ גם כן. אותו תירוץ שאמרנו, שמזרע דיוסף, שאנחנו נקראנו על שמו של יוסף. אבל תירוץ נוסף, שענה מזרע דיוסף, אנחנו נוהגים כמנהג יוסף הצדיק, והולכים בדרכו של יוסף הצדיק. מה דרכו של יוסף הצדיק? זאת אומרת, תראה, הוא היה בבית אשת אדוניו. מה כתוב? שאשת אדוניו נשאה עיניה אל יוסף, התומר וכו' וכו'. והייתה מחליפה בגדים, אומרת הגמרא, בבוקר הייתה לובשת בגדים יפים, ובצהריים בגדים אחרים, ובערב עוד בגדים אחרים. הייתה עשירה גדולה, והייתה מפתה אותו, ולא שמעה אליה. תורה מעידה עליו, ולא הסכים. הככה, אתה ככה, העלינה עליו עלילה, ושם אותו אדונו בבית האסורים. ואתה חושב שהיא גמרה, הוא גמר ממנה? לא. המשיכה לבוא, כל יום הייתה באה לבית האסורים. אומרת לו, יוסף, אני אנקר את עיניו, התנקר את עיניו. אמר לה, השם פוקח עברים. ככה היה עונה לה. אומרת לו, אני אשבור את הגב שלך היפה הזה, התמיר. עשו אותו עקום. אומר לה, אדוני זוקף כפופים.
אני אשאיר אותך פה מאסר עולם. יהיה לו ילדים יתומים ואלמנה, אבל היתום ואלמנה יעודד, דרך רשעים יעוות. לא פחות. איזה ניסיון, בחור צעיר, ובא אצלו, מפתה אותו ורוצה להוציא אותו מבית הסוהר, רק שיעשה עבירה. הוא לא הסכים. אז מי שהולך, ענה מזרעת יוסף, כוונה, אני הולך בדרך של יוסף הצדיק, שלא ירא ולא מפחד משום אדם בעולם, לא רק בדבר עבירה, כל דבר. גם אם מישהו מאיים עליך, גם אם יש חלילה איזה חולי שהרופא מפחיד אותו ואומר לו כל מיני דברים מפחידים. לא, אני מאמין ובוטח בשם שהוא יושיע. אבל בוטח, לא. כמו היה מעשה פעם מחפץ חיים, שהיה אחד, קנה, היה שם עושים הגרלה. אז פעם בשנה, לפעמים פעם בשלוש שנים, עושים גורל ככה. מוכרים כרטיסי הגרלה בסכומים גדולים. ומי שמרוויח, מרוויח, או מיליונים. והיה אחד, בא אצל החפץ חיים, אמר לו, מה רב אומר? רב יברך אותי, יש לי פה כרטיס הגרלה. יברך את הכרטיס הזה שיצליח. אמר לו, אם אתה בוטח בשם, ואתה בטוח שתרוויח, אתה תרוויח. אמר, כן, למה קנית? כמה עלה לך? אמר, לא יודע כמה, מאות רובלים, שילם על זה. נגיד, אלפי דולרים של היום. אמר לו, ואתה תרוויח? אומר, כן, אני מרוויח. כמה הרווח? אמר לו, 10,000 רובל. זה סכום עתק. יכול לקנות בזה שכונה שלמה. אמר לו, החפץ חיים, ואתה מאמין שאתה תרוויח? הוא אומר, כן. אמר לו, טוב, אתה יודע מה? אני אתן לך מחר, אני אסוף כסף, אביא לך 1,000 רובלים, וקח ממך את הכרטיס. תמכור לי? אמר, כן, בשמחה רבה. אמר לו, אתה לא בוטח, כי אם אתה בוטח שיש לך 10,000, איך תמכור לי ב-1,000? אתה רואה, זה שקר. בוטח, זה בוטח לחלוטין. אפילו אגורה פחות לו. זה אותו דבר, הוא אומר, צריך להיות הביטחון בשם יתברך, שיפתח בו שהוא העוזר, הוא המציל, הוא הפודה. ויראה, יזכור אחרים שגם כן היו במצב שלו, ואולי יותר גרוע, וניצלו. אז גם הוא ינצל, לא יחשוש ולא יפחד. זה יקרא בוטח בשם. כמו שיוסף הצדיק, זה ענה מזרעת יוסף, שאמר לה, השם פוקח עברים, השם, בזוהר כתוב, זוהר הקדוש, פרשת פקודי, דף רש למד, שמה כתוב, הביא המעשה של יונה הנביא, כולנו זוכרים את זה, קוראים את זה ביום כיפור, במנחה, איך שיונה, אז היה סער של הים, ובאו המלאכים, ראו את יונה, בירכתי האונייה ישן, ישן. אמרו לו, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוהיך. אז ראו, שהם בסוף הבינו שהוא נביא. אז הוא סיפר להם שהוא בורח מהשם, הוא נביא. אמרו לו, תגיד ענה לנו, בשל מי השער הרע הזה, בשל מי הרעה הזאת? והוא יודע שזה בגללו. אז הם אומרים לו, גיד ענה לנו, בשל מי הרעה הגדולה הזאת? בקיצור, אז אומר הזוהר הקדוש, הוא, מכאן אתה רואה שיונה לא פחד. למה? אם היה מפחד, חס ושלום, היה תובע. אז הוא האמין בשם, והוא אמר, זה על אותו מהלך של ענה מזרעת יוסף. הוא אומר, זה מזרעת יוסף, מה יוסף? אומר הזוהר, הזוהר מפרש את זה, מה זה מזרעת יוסף? אומר, תראה, יוסף הצדיק, אחר כך מת, נכון? נפטר. שם אותו בארון, וישם בארון במצרים. אחר כך, שהגיע הזמן לגאול את ישראל, הוא נזכרו,
בא משה רבנו ואמר, הרי יוסף השמיע, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותיי זה אתכם. אז הוא צריך להביא את ארונו של, אבל איפה ארונו של יוסף? 3 ימים ו3 לילות משה רבנו מסתובב בכל מצרים לחפש את ארונו של יוסף, עד שבשמיים רחמה עליו הגיע שרח בת אשר, היא המבשרת בשורות טובות. היא בישרה את יעקב אבינו שהוא, שיוסף חי, עוד יוסף חי. יד אמרה לו, בוא נראה לך איפה, בנילוס, לקחה אותו לנילוס, פה שמו ארון של ברזל ושמו עליו עופרת והטביעו אותו בקרקעית הים, כי ידעו שאי אפשר שישראל יצאו בלי שארונו של יוסף יצא משם. הרי הם מכרו אותו והוא ירד למצרים, עכשיו איך יצאו במצרים? צריכים לקחת אותו, להחזיר אותו למקומו. אבותיהם, אבותינו עשו את זה, אבל אנחנו צריכים כעת לטפל. טוב, אז הלך משה, עכשיו איך הוא יגיע לקרקעית הים? מה, יביא צוללת? וגם צוללת, תוכל להרים אותו, עשו את זה הכל בכשפים. הלך, כתב שם קדוש, וכתב עליו עלי שור, וזרק למים, ואמר יוסף, יוסף, הגיע הזמן גאולתם של ישראל, אם אתה מראה את עצמך מותם, ואם לאו, אנחנו נקיים משבועתך. אני עושה אתרה, ואנחנו בו, מיד צף ארונו של יוסף. צף, במים. זאת אומרת, אז הם שואלים את יונה, אולי אתה מזרע יוסף הצדיק? הוא עונה להם, אני מזרע ליוסף כאתם, הים לא יוכל עליי. אל תפחד, הוא היה גועש ורועש, היה מסוער. אומר להם, אני, כך אומר הזוהר, בפרשת פקודי דף רש למד, כך כותב. אמר להם, אני מזרע ליוסף כאתנה. מה יוסף? שהים ראה בינוס, בשעה שבאו לחצות את ים סוף, אז השר של הים התחיל להתווכח עם משה רבנו. אומר לו, משה רבנו תיבקע, תן לנו לעבור. אומר לו, אני פה, השם ברא אותי. אמר לו, תשתוק, אני אומר לך בשם השם להתבקע. מה הוא עונה השר? אני נבראתי ביום שני, כל המלאכים נבראו בשני. אתה נבראת ביום השישי, אדם הראשון וכל הזרע שלו זה יום שישי. אז אני לפניך פה הייתי. אמר לו משה, אם אתה מוקע טוב, אם לא אני אגזור עליך שלא יהיה מים מעולה. זוז מפה. מיד, וראה את הים ראה וינוס. מה ראה? ראה ארונו של יוסף שבינוס ויעזור בגדו בידה. וינוס ויצא החוצה, מיד ברח הים. אז כך אמר להם יונה. גם אני אמר, אל תפחדו. הים ראה וינוס, לא יהיה שום... הרב חידה בא, והוא שואל את השאלה שאנו בחומת ענך. ספרו חומת ענך על ישעיה, שם הוא שואל מה זה? הרי מפחד, הגמרא אומרת, מפחד יאמר ענה מזרע דיוסף כאתנה, וכי, גם הוא שואל אותה שאלה, וכי מותר לשקר ענה מזרע דיוסף? כל אחד יגיד ענה מזרע דיוסף. היו 12 בנים ליעקב, מאיפה אנחנו יודעים מי אנחנו? ועוד, איך יהיה סגולה ויהיה הצלחה למי שהוא זה, אז הוא תירס אותו, אותה תירוס, שכולם מפרשים תירסו. שאנחנו כולנו נקראנו על שם יוסף, בני יעקב ויוסף סלע, ואז ממילא, אומר, אבל אנחנו אומרים שאנחנו בדרכו של יוסף הצדיק. ענה המזרע, כמו שאמר יונה. יונה אומר להם, ענה המזרע די יוסף כאתם. אני הולך בדרכו של יוסף, שבטח בשם עד הסוף, ואני בוטח בשם, הוא יעשה ניסים. ואז הוא אמר להם, סעוני ועטילוני אל הים. מה, הוא רוצה להתאבד חס ושלום? לא. הוא ידע. אמר אותו. ואז, וימן השם ליונה, דג גדול, ובלע אותו והתחיל לטייל איתו.
ואיפה לא לקח אותו. הוא אומר לדג, לאן לקחת אותו? שלושה ימים ושלושה לילות, תפתח ילקוט שמעוני ותקרא שם, איפה לא לקח אותו. ראה את המעברות הירדן, ראה את, את, את ים סוף, איך שנקרא, ראה את כל מה שהיה, ראה שמיים וארץ, ראה את חיית המתים, ראה את גיהנם, הוא כותב, מבטן שאול שיבעתי, שאול זה גיהנם. ראה את גן עדן והצדיקים, איך יושבים שם ואוכלים ושותים, איזה סיור עשה, שלושה ימים ושלושה לילות. עד שם היה הקדוש ברוך הוא, מה זה חושב פה? עשיתי לו טיול, סירת תענוגים, לקח אותו הדג, והוא אומר לדג, לאן כל פעם לנסוע? לאן לנסוע? מיד הכיר אותו לדגה. כן, כתוב שם אחר כך דגה. והדגה הזאת הייתה מלאה צאצאים, הייתה בהיריון, בר מינן. ושם איזה ריח ואיזה זה, התחיל לצעוק, יונה, והתפלל מקירות ליבו לקדוש ברוך הוא. ואז היונה הקיעה אותו אל היבשה, והלך אל נינווה. אז אם כן, אומר תראה מה זה ביטחון בשם יתברך, היה לו ביטחון בשם יתברך, אבל הוא הלך לטייל, התחיל לטייל. והוא היה צריך להיות משיח בן יוסף, כך כותב הזוהר, שם באותו מקום. שהוא היה צריך להיות משיח בן יוסף, אחר כך היה מה שהיה. אז אם כן, אומר, זהו שאדם בוטח בשם. אומר אחר כך הירושלמי, אל יהא פסוק זה זז מפיך. עד יהא פסוק זה זז מפיך. איזה? אשרי אדם בוטח בך. אשרי אדם בוטח בך. תמיד תגיד אותו. ותפתח בו, אומר, הוא יציר אותך מכל צר. כך אומר הראשון. אז אומר, ואפילו, ואפילו חס ושלום הוא רשע. אני חושב מי כותב, במסר ברכות. פרק ה. אפילו הוא רשע. אבל ובוטח כעת בשם, חסד יסובבנו. זה כתוב והבוטח, לא כתוב במה. העיקר שיפתח בקדוש ברוך הוא, אז הוא זוכה שחסד יסובבנו. והרמב"ן במקום כתב, אפילו אין בך שום מעשים טובים. ואתה בוטח בתום ומרחם עליך. העיקר שתפתח בקדוש ברוך הוא. זה מעלה של בוטח השם. אין לך היום שאלה, אתה? אה? יש שאלה. מה קרה לך? למה אתה עייף משבת? אכלת 9 סעודות בשבת? יופי, כן. כן, דבר. היה חומר הרדמה בחמין. נו. נעדתי לרב, ענד. כן, אמרת, כן. הרב, אנחנו כמו שתי שבטים. אנחנו? כן, בעולם הזה אנחנו שתי שבטים. כמה שבטים? שתיים. שתיים, כן. אז 20 מיליון בערך, נכון? 20 מיליון יהודים יש בעולם. נו, נו. אז אם הם 10 שבטים, אז זה 200 מיליון, איפה הם נמצאים? מי יודע? אף אחד לא יודע איפה הם נמצאים. חכה, כתוב בפסוק. למור לאסורים צאו, ולאשר בחושך יגלו. ואתה לא אומר בראש השנה לפני תקיעת שופר? והיה ביום ההוא, התקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, ונידחים בארץ מצרים. והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים. אז זה אחד הטעמים, כתב 10 טעמים, 10 טעמים, רב סעדיה גאון כתב לנו למה תוקעים בשופר בראש השנה. אחד מהם להזכיר את 10 השבטים, שנתפלל עליהם שיבואו. כי בזוהר כותב שבזמן שיבוא, לפני שיבוא המשיח, יבוא גוג ומגוג על ירושלים. ואנחנו לא יודע מה לעשות. אין צהל, לא מנצח ולא אף אחד, שום דבר, לא שווים כלום. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא את שבט ראובן, עוד פעם ישנת אתה, הלו!
מביא את שבט ראובן, והם עושים מלחמה והורגים את כולם. זה רק ההתחלה, הרי הם באים כל השבטים. כך כתוב בזוהר הקדוש. שואל איפה הם? הם יבואו עם דגלים או בלי דגלים? איזה דגלים? עם הידיים. יש לי איזו שאלה? יש לי בחדר מזגן קטן שיש בו מרחק של מים למטה והוא עולה ויורד. מה יש למטה? לא הבנתי. מרחק של מים. אחד של מים שעולה ויורד, מה יש לו רגניים? אז זה מקרר אותו, אפשר להוציא קרח בשבת, עם קרח, שמים קרח. אני לא הבנתי כלום, מחל קטן. סגן היד קטן. והוא עולה ויורד? לא, יש לו מחל של מים למטה, אבל הוא עולה למעלה, עושה סרקולציה. והוא עולה לזולציה והוא... יורד חזק. אני לא יודע, אני צריך לראות אותו. הוא אומר, נגמר הקרח עם... ואני צריך לדבר עם הטכנאי גם. איך אני אענה לך כשאני לא מכיר מה זה? יש שם נורת בקרה, אין נורת בקרה, זה עובד, זה לא עובד, מתי יש שעות שהוא עובד, שעות שהוא לא עובד, ומה איתו ואיך הוא מקרר ומה, אני לא יודע, צריך לראות את זה. כן. מה המקור? מה הוא אומר? מה המקור? מה המקור? תראה, בספר שופטים, כך כתב רש"י. רש"י כך כתב, ספר שופטים. שאנחנו, בני עדות המזרח, הם שבט יהודה, ובני עדות אשכנז, הם שבט בנימין. כבר יש מסורת. והביאו את זה, כמה, הרבה מהפוסקים, מהפרשים, סתם, בתור דרשה, אבל... כי אין מזה נפקה מינה, מה נפקה מינה? כן, אז הוא אומר זה הבוטח בשם, אומר בטח בו, אפילו אין בו מעשים טובים. היית? הוא אומר עוד מעשה. אני חושב מי ממשיך, אני לא גמרתי, רגע, לא אתה מתחיל לדבר. אומר הירושלמי, ושם גם כן במסר ברכות, נו. אבל אין לנו אותה, אני חיפשתי את הירושלמי הזה בכמה מקומות, יש את זה בראשונים, הביאו את הירושלמי. הידוע, היה להם ירושלמי שלם, אצלנו היום הירושלמי בעוונות חסר, חלק ממנו נחסר, כמו זוהר, מדרשים ועוד. שם כותב שעלה משה רבנו למרום. אז לקח אותו הקדוש ברוך הוא לסיור שם. עשה סיור. וראה את המקומות של האוצרות של השם יתברך. כל מיני האוצרות של מעדנים ודברים טובים ומתנות יקרות. האוצר אחד שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה זה האוצר הזה? למי זה כל האוצרות האלה? אמר לו, זה האוצר הזה שאתה רואה, זה למי שאותן צדקה. אני משם מאכיל אותו, ועולם הבא זה גם עדן עצום יש לו שם. הלך לאוצר השני, אמר זה למה? אמר זה למגדלי יתומים. מי שדואג ליתומים, לוקח אותם, מודד אותם, מחתן אותם, דואג להם, ועושה אותם אנשים בריאים ומוצלחים. אתה לא יושב פה יותר. קח אותו מכאן, תיקח אותו. אתה מרדים אותי. מה אתה מנענע בראש? כל 5 דקות? מה? אז הבנת, אתה לא יושב פה יותר. זה המקום הזה מסוגל להירדם. אז אומר הירושלמי, ממשיך הקדוש ברוך הוא מראה לו למשה, משה הולך ואומר לו, נו, מה המקום הזה? אמר לו, זה מי שבונה בתי מדרש. זה לאלה שעוסקים בתורה. בסוף מצא אוצר גדול, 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 גדול. שאל את הקדוש ברוך הוא, ואוצר זה למי? האוצר הגדול הזה שאני רואה פה, שהוא למי זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא,
זה למי שאין לו, אני נותן לו בידו בזכות שהוא בוטח בי. כל מי שבוטח בי, שיש לו איזה בעיה, אז הוא, אני מפה נותן לו גם פה בעולם הזה, גם בעולם הבא. אז אומר, וממשיך הירושלמי ואומר, ולכן, אפילו אין בידו מצוות ומעשים טובים, אלא היה בידו עוונות. אבל הוא פתאום צועק לקדוש ברוך הוא מתוך צרה או מתוך מצוקה או מתוך איזה מצב, והוא אומר, תושיע, אתה בידך הכל. הנה, אתה יודע ממנשה, מנשה בן חזקיהו, כבר אומרת על הפסוק שמילא את ירושלים פה לפה. מה זה פה לפה? אחד אמרו שהרג כל הנביאים, הרג את ישעיה הנביא, סבא שלו הרג אותו. אחר כך הרג את מי? הלך, עשה מה שעשה, ועבד עבודה זרה, הכניס אותו בית המקדש, להכעיס לקדוש ברוך הוא. בסוף שלח לו הקדוש ברוך הוא מלך אשור, לקח אותו והביא אותו לאשורה. שם אותו בכלא, עשה לו משפט, ואיפה שם אותו? בתוך דוד, ושם אותו בתוך האש. אמר לשרוף אותו חי. והוא היה בתוך הדוד, התחיל לקרוא לכל האלוהים שהוא עבד אותם, אחד אחד, אף אחד לא מציל אותו. אמר, כולם סקפי, לא שווים. אחרי זה הוא אמר, הוא מנסה לצעוק לשם. אתה שומע אותי, אני מתחרט, אני רוצה לקרוא אליך. מיד הקדוש ברוך הוא שלח מלאך, הוציא אותו מהדוד והביא אותו לירושלים חזרה. ועוד שלו, היה 55 שנים מלאך מנשה. 22 הרשיע עבד עבודה זרה בלי סוף. 33 אחרונים היה צדיק גמור, פסוק מעין עליו, לא היה כמנשה אשר שב אל השם בכל ליבו. אז תראה, מי שבוטח בשם, אפילו שאין לו מעשים טובים, הוא היה רשע. חזר אותו, חזר לירושלים, חזר למקומו. אז אתה רואה מה מעלה של מי שבוטח בקדוש ברוך הוא. אותו הדבר כותב, עטורי זהב, על המעשה הידוע, שמעשה בחיית אחד, שם עטור הביא מעשה מהמדרש. הרי בערב יום הכיפורים מצווה לאכול ולשתות. היה חיית אחד שהוא הלך בערב יום כיפור לקנות אוכל, הלך לקנות דג. עכשיו לא היה דגים בים, מה שחיפשו לא היה. הלך ליפו, ואז פתאום יצא דג אחד. הדג הזה שווה רק זהוב. זהוב, זה ליר הזהב, אבל זה כסף. אמר, מי קונה אותו? הגיע העבד של המלך, הוא השף שמבשל שם. אמר לו, אני רוצה לקנות אותו. אמר לו, אני מוכר אותו, מחמש זהובים ומעלה, כל המרבה במחיר, חמש זהובים. מי קונה? אף אחד לא רוצה לקנות, כי זה לא שווה, שווה רק זהוב. זה בא העבד, תפס את הדג, אמר, אני אקח אותו. אם כי לא היה לו חמישה זהובים, זה לא שווה חמישה. זה, בא היהודי החיית הזה, אמר לו, הנה, אני אביא לך חמישה זהובים. הביא לו חמישה זהובים, זה היה כל כספו. וקנה את הדג. בא המלך לאכול, הביאו לו פיצה, הביאו לו, אני יודע מה. צעק, קרא לעבד, אמר לו, אני שלחתי אותך לקנות לי דג. מה אתה מביא לי אוכל? איזה אוכל הבאת לי? אמר לו, מה אני אעשה? לא היה דגים. לא היה דגים בכלל? אמר, היה רק דג אחד, נו ואיפה הוא? אמר לו, חיית אחד קנה אותו, בכמה קנה אותו? 5 דינרי זהב, וואו וואו. לך תביא אותו לכאן. מיד שלח משטרה, הביא אותו. אמר לו, תגיד לי, אתה קנית את הדג הזה ו5 זהובים? 2 רעות עשית. אחד, שילמת 5 זהובים, מאיפה יש לך? מס הכנסה, אני צריך לבדוק. 2, איך לקחת את זה מיד העבד שלי? זה שלי, מה אתה לוקח?
ולא בוא אני אענה לך. יש לנו יום אחד בשנה שבו הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שהוא מכפר לנו העוונות. זה יום הכיפורים שנאמר כי ביום הזה כפר עליכם את ארצכם וכל חטאותיכם לפני אדוני תתהרו. ואני סמוך ובטוח שהוא יציל אותי והוא ימחה לי את העוונות. ואני סמוך ובטוח, הוא אומר לו, אתה שאלת אותי שתי שאלות. שאלה אחת, איך קנית את הדג בהר כזה, כשאני סמוך ובטוח שהוא ימחה לי את העוונות. שאלת אותי איך מרדתי כאילו במלך ולקחתי דג ששייך למלך, לקחתי אותו אליי. אני סמוך ובטוח שהוא ייתן בלבך רחמנות לרחם עליי ולפתור אותי. מיד שלח אותו המלך חזרה. אומר התורה זהב, תראה, הוא דקדק בדברי המדרש שהיה פה שתי שאלות ושתי תשובות. שבכוח הביטחון שהיה לו לחיית הזה, הוא עושה דבר שאף אחד לא יכול לעשות. מי ילך יתנגח עם המלך ויכנס איתו לבעיות? אבל הוא מרוב ביטחונו בשם יתברך, אז הלך אחרי הקדוש ברוך הוא בעיניים עצומות. וזה אומר עליו השלום, הביא את זה הרב אלעזר פאפו עליו השלום בפלא יועץ, על הפסוק, אם לא שיביתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. מה זה כגמול עלי אמו? הוא אומר עכשיו גמול ילד, תינוק של שנתיים ינק מאמו. אחרי זה היא די, פסיקה להניק אותו. אבל הוא רגיל, זה קל לו, טוב לו, טעים לו. זה רוצה. כל הזמן מסתכל על אמא שלו ואין לו אף אחד בעולם. גמול עלי אמו, הוא רוצה ינק ממנו, הוא מאמין בה. ככה אנחנו צריכים להיות עם הקדוש ברוך הוא. תחשוב שאתה תינוק ואין לך אף אחד בעולם, רק הוא. אם אתה תפתח בו, הוא אומר, זה נקרא ביטחון מלא. כך כתב גם הגאון מוילנה עליו השלום. שכך הבטיח השם יתברך, שאם אתה בוטח בו באמת, כמו התינוק הזה שאין לו שום מחשבות אחרות, יש לו רק את האמא שלו שהיא מניקה אותו, הוא לא מכיר אף אחד בעולם. אז הקדוש ברוך הוא, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. בעזרת השם יגאל אותנו גאולת עולמים. ויראינו ניסים ונפלאות בקרוב. יראו עינינו וישמח ליבנו. אמן כן יהי רצון.